זה אומר לי שחוץ מאלה אנחנו לא מוצאים כרגע אף אחד, והוא חושב שאחותי הקטנה יותר גם כן השולחן הניתוחים, ושהם לא בטוחים שתצא מזה בחיים. עוברים השעות ולא מוצאים כלום, לא בהדסה אין כלום. בשש, לא אשכח את השעה, מגיע טלפון משערי צדק. תשמע, יש לנו ילדה גוססת, בת 14, שולחן הניתוחים, עברו 4 שעות, איכשהו הבנתי שאתם מחפשים קרובים, תבוא לפה כמה שיותר מהר, היא בחיים, מגיעה לשערי צדק. והעובדת הסוציאלית שם קופצת, לא, לא נכנס, תן לנו פרטי זיהוי. אולי זאת לא אחותך, אנחנו לא רוצים שתראה קטינה. טוב, תשמעי, אני לא יודע מה לבשה היום. לא יודע, מה היא לובשת, התחיל עם מה היא לובשת, אני לא, לא יודע. יכול להגיד לך איך היא נראית, מה הגובה שלה פחות או יותר, שיער. אמרתי, תשמע, זה יכולה להיות כל אחת. בקיצור, התחלתי כבר סוג של בירוקרטיה, אתה מתחיל כבר שם כשהאחות שלך שוכבת על השולחן הניתוחים, גוססת. לא, לא שאני יודע מה הייתי עוזר אם הייתי רואה אותה עוד בשניות האחרונות שלה או לא, אבל סתם, אתה לא יודע, בטבעיות אתה רוצה לראות. כדי גם למצוא עוד אחד מהמשפחה. 30 דקות אחר כך יוצאת האחות הראשית בוכה, אומרת, תשמע, היא נפטרה, אנחנו בכל זאת רוצים שתיכנס לזהות. אבו כביר לזהות את ההורים ואת האחים הקטנים. במקביל, יצא מאיר לארגן את ההלוויה. 2 בלילה. יום מטורף לגמרי עבר עליי, באמת מטורף לגמרי, גם פיזית, עזוב נפשית. מגיע, יושב מולי חוסיד עם סיגר גדול ומחייך, מוציא לי מפה כזאת של הקברים, מסומן 3, תחתום לי ליד כל אחד בראשי תיבות, תחתום לי פה, תחתום לי שם. אומר לו, תשמע, אני הלכו לי 5 בני משפחה, לא 3, אני צריך עוד 2 קברים. אומר לי, תראה, זה בתוספת השלום. אומר לו, תשמע, אני לא יודע, אני לא מבין, אני לא זה, אבל לא נראה לי ש... אני צריך 5 קברים, אני לא יודע, אתה מדבר איתי על המשך השנה. מחר בבוקר אני צריך 5 קברים מוכנים. לא, ויכוח של איזה 30 דקות, הוא לא מוכן לתת לי, לא מוכן לתת לי. ביקר לישראל, הייתי הוצאת פנקס צ'קים, זה הגיע לרמה הזאת של צ'ק עכשיו, ורשמתי לו כל צ'ק 10,000 שקל על קבר, והוא לקח אותה מהידיים שלי, והוציא לי את הפנקס חשבוניות המסריח שלו, ורשם לי 20,000 שקל חשבונית, 2:30 בלילה, בלי להתבייש בכלל. איפה המדינה באותם שלבים? עובדת סוציאלית, מישהו שהולך איתך? אין מדינה, אין כלום. אני מול החבר'ה קדישה, הוא מתקזז עם המדינה על 3 גברים כנראה, אז לא רוצה לתת לי עוד 2, כי כנראה אני לא יודע, אני לא יודע איזה הסדרים יש. אתה מתאר מצב שאין משפחה מורחבת שעוזרת? אין שכנים שעוזרים? תשמע, אין המשפחה עוד פעם עובדות סוציאליים שהמדינה מצמידה אליכם או עובדים אין סוציאליים? אין עובדים סוציאליים בכלל. שום דבר כזה. שום דבר כזה. משפחה מורחבת... לא הציעו לכם בשום שלב בהתחלה? לא, לא הציעו. בערך 3 שבועות אחר כך דפקו אצלנו בדלת. הרווחה, סטייל, בוא נראה עכשיו למה לא להוציא מפה את הילדות פעם. אתה יודע, התייחסו אלינו כאל מין דבר לא, לא יודע, בלתי ראוי לגידול ילדים כזה. זו הייתה דפיקה הראשונה בדלת של המדינה. בוא, מבחן מסוגלות הורית, זה מה שעברתי בגיל 19. כאילו שאתה יודע, אני בכלל רוצה לעבור את המבחן. זוכרת מפגשים שלך עם מה שנקרא המדינה, עם מוסדות המדינה, עם עובדי רווחה? אני זוכרת שהייתה איזו אישה אחת, אני לא יודעת מה היה התפקיד שלה, אין לי מושג, אני רק יודעת שהייתה אמיתית, באמת בן אדם מגעיל, ואני זוכרת שתמיד הייתה, לא יודעת, הייתה כל הזמן אומרת דברים רעים, אבל אני לא באמת זוכרת מה היא אמרה. היום סיפרו לי מה היא אמרה וזה מתחבר לי, אבל... תמיד אומר שאנחנו שוב פעם, כמו כולם, שאנחנו ילדים לא מסודרים, ואנחנו עושים בלגן, ואין סדר, ואין אחריות, כאילו למה שיהיה. לבסוף, אחד הדודים, אחיו של האב שגר בשוויץ, הציע שהילדות חיה ולאה יבואו לגור אצלו. בית המשפט אישר זאת.
אתה הבנת שאתה צריך עזרה נפשית? שהבנתי שאני גם במסגרת של עבודה לא מצליח. אז הלכתי לאותה פקידת שיקום, שבזמנו הבטיחה לי שתהיה לי אוזן קשבת, מסתכלת עליי, אומרת לי, מה הבעיה שלך? אני אומר, תקשיבי, אני חושב שעברתי אירוע שאני... בלבל אותי, שאני לא מצליח להשתקם ממנו. אז היא מסתכלת עליי ואומרת לי, רגע, אני לא מבינה מה הבעיה שלך, יש לך שתי ידיים, יש לך שתי רגליים, יש לך פה, יש לך אוזניים. אתה לא נכה, אתה בסדר גמור. אני אומר לה, צריך עזרה. כל כך נעלבתי שלא יכלתי יותר לחזור לסניף של ביטוח לאומי הפעם בחיים שלי. התעוררתי בבוקר יום הזיכרון. נסעתי לירושלים. לטקס הזיכרון בהר הרצל. אני רואה שם את כל נבחרי הציבור ואת שתי אחיותיי הקטנות. את זר המוסד לביטוח לאומי תניח המנהלת הכללית של המוסד, הגברת אסתר דומיניסיני. היא מכירה את הסיפור שלנו כבר כמה שנים. שמעתי את המשפט הזה שהיא דואגת לכל צרכיהם ונמצאת איתנו יום יום. אני לא יכולתי לשאת את הצביעות הזאת. ביטוח הלאומי אמון על הטיפול בנפגעי פעולות איבה ושומר על קשר רצוף עם משפחות החללים בארץ ומחוץ לארץ. אני מבקש להירגע, רבותיי, אנחנו לא רוצים לפגוע בטקס הזה, הוא יקר ללב כולנו. מאוד חבל, מאוד חבל. אני רואה שעשר שנים זה יותר מדי זמן, אבל הצעקה הזאת הייתה צריכה לבוא כבר בשנה הראשונה של הפיגוע. אחרי התקרית, כך מספרים בביטוח הלאומי, נפגשה עובדת סוציאלית עם שבועל כדי לסייע לו, אולם הוא בחר שלא להיות איתה בקשר. מה הפלא? זה כמה שנים מנהלים האחים מאבק בחוק הביטוח הלאומי ובאדישות הממסדית למצבה. התלווינו עליהם לדיון מכריע בוועדת העבודה והרווחה של הכנסת. אני מתכבד לפתוח את ישיבת ועדת העבודה והרווחה. היתומים דרשו שתנאיהם יושבו לתנאיהן של אלמנות צה"ל, כלומר לקבל קצבה חודשית לכל החיים בסך כ-7,000 שקלים. ב-2008 קבעה המדינה כי הם יקבלו קצבה, אבל רק עד גיל 37. השנה הם חידשו את מאבקם, ובאמצעות חברי הכנסת דליה איציק וזבולון אורלב שדחפו וניסחו, הם ניסו שוב לתקן את המעוות. צריך להדגיש שבישראל יש בסך הכל 22 משפחות במצבם, כלומר רק כמה מיליוני שקלים לתיקון. אני הניצולה היחידה מטבח מעלה הקרבים 1954. איבדתי בטבח את אבא, את אימא, ואחי שחר 32 שנה צמח. אני לאורך כל חיי כמעט נזרקתי מהביטוח הלאומי. כל פעם שבאתי לבקש עזרה, ותאמינו לי שהייתי זקוקה לעזרה, בגיל 5.5 לגדול לבד, זה לא צחוק. כל פעם נזרקתי מהמדרגות. באבל שלי, בהתמודדות שלי, עם סיפורים של ניצולי שואה. מה שאני מבקש ממך. למה קראת את כל זה? למה? בגלל שאנחנו לא אזרחים יותר של מדינת ישראל. מה? אבל את...
מוטי, נכון, אני אבוא. אין לי יותר תעודת זהות ישראלית, וגם לא היה לי. ואני גם רשמית הולכת לבטל את האזרחות הישראלית שלי. אני מן הסתם גם מתישהו אמצא את עצמי לא בארץ. אני פשוט עדיין מבולבלת בגלל כל העניינים של החתונה והכל הזה. אין לי מושג מה קורה איתי עדיין. אבל את האזרחות שלי אני כבר ביטלתי. שלי לא מוכן שהילדים שלי עברו אירוע של שואה פעם שלישית. אני לא רואה שום סיבה, כי הטרור לא ידע להבדיל בין מי שאבא שלו כבר מת לבין מי שאבא שלו עוד בחיים. לאן אתם עוברים? להולנד, חוזרים להולנד. נתחיל שם חיים חדשים עם הילדים, אפס. בהחלטה הזאת לעבור להולנד, אתם לא בעצם אומרים, הם ניצחו? כן, חד משמעית, כן, הם ניצחו אותנו, חד משמעית. אנחנו משפחה ישראלית ששחטו אותה, ושאחר כך עם הזמן גם הכניעו אותה כחלק עם ישראל, שלא ידע לעמוד בפרץ, וניתקו אותנו מהספר הזה, מהספר החברים הזה.